אוקיי. רגע, אני אתן לך... את זוכרת איך... רגע, שלמה, לא עשית מולטיפל שייר? עכשיו, זה מה שהתלוננתי, אבל עשיתי עכשיו. בסדר. חני, את זוכרת איך לעשות את זה? שייר סקרין. שייר סקרין. שייר. תאשרי ואת... אוקיי. עכשיו אתם... עכשיו תמזערי את המסך הזה, כן, תמזערי אותו, יפה מאוד. כן? זה לוח האם שלה. איך להציג את זה? אני אציג את זה MP4 או AVI, מה עדיף? איך שאת רוצה. מה שיעלה. תגידי, הנוף הזה זה בקריטים? אני קיבלתי את ה... את הלפטופ הזה עם הנוף הזה. אני חושב זה דומה לנוף בצפון האפנינים באיטליה. כן. וזה גם דומה לקניון סמרה בקריטים. חבר'ה, לפי התנועה והאורות... לא, בקניון סמרה הכביש לא יורד אליו. לפי האורות על הכביש יש שם תנועה רבתית. הכביש לא יורד, אתה יודע, אני ירדתי ברגל, אתה צודק. זהו, גם אנחנו. ולאונייה. אבל זה נדמה לי לא סמרה, אלא סמריה. אני לא אתווכח איתך. חבר'ה, זה כביש, ויש עליו תנועת מכוניות, כמו שאתם רואים לפי האורות. לפי התאורה, מה? כן, אבל כנראה שהעדשה הייתה פתוחה הרבה זמן. נו, ודאי, ודאי. אחרת לעין החשב. איזה צילום לילה. בנושאים בצד ימין. להראות לכם? אני מחכה ש... בוודאי. טוב. לא תפעיל לי כבר. שנייה. איך מגדיל? תגדילי. למעלה. את. מה אני? לא הפעלת את הקול שהעלית את הסקרין. לא שומעים? לא, תזכרי. שומעים. לא, לא שומעים. חני, תעשי רגע. בסרטון לא שומעים. חני, תעשי רגע פוז. עשיתי. חבר'ה, תפסיקו לתת כולם עצות, חכו רגע בסבלנות. תעשי פוז. בוקר טוב. עשיתי פוז. עכשיו תעלי... עם האכבר שלך למעלה לירוק בעדינות. כן. ואז נגלל לך מסך מלמעלה, קטן שחור. כן. בפינה הימנית שלו יש שלושה כוכביות ומור. שלוש, כן, אוקיי. שלוש. כן. כוכב זה זכר, לא? כן. כן. כוכבית זה נקבה. כוכבית זה נקבה. איך מזכר הופכת להיות נקבה? תקליקי על המור. שאלה טובה. תקליקי על המור. נו. ותבחרי את שר קומפיוטר סאונד. אוקיי. וואו. טוב. ראית את הטריק? עכשיו תחזרי לפליי, אבל תגררי את זה להתחלה. שלום לכם. לא יודע, המחשב התנתק. הלאי. אבל פתאום הוא חזר. וואי, נשפע. רגע, נשפע. צריך להשתיק את החבר'ה. אז הוא סדר. תודה בכל מיני. רגע, תסדרי. ביי. מה לא בסדר? אני תפעילי. עשיתי מיוט לכל הפעם. כן, יותר טוב. טוב, יש נתן לנו משימה. אוי, שוב. למה? זה דווקא נחמד. שלום חברים. אחרי המפגש הטוב של היום, יש מטלה לשבוע הבא. לצלם שיחת זום עם עצמכם. נו טוב. להקליט אותה ולהכין לצפייה בשבוע הבא. בלה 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 בלה. הנושא חופשי, אבל אם נתרכז בנושאים המוצעים,
לקבל חומר גלם למגזין שיעסוק בהשקפת עולמנו כקשישים או מבוגרים. איך שתגדירו את עצמכם. אז הנושאים הם, לספר מה אני חושב על מערכת היחסים ביני לבין גופי, לא גופי, גופי, החבר של מיקי מאוס. לא, אוקיי. מה אני והפנסיה שלי? הפנסיה שלי, שלי. מה עם האהבה שבי? אהבה תנצח. מה החלום שלי לעתיד? חלום. ברד פיט, ברד פיט וטום קרוז במסאז' זה הכי שווה. אורך ההקלטה כמה דקות, בהצלחה. זהו. טוב, מי מתחילה? ברור לך שזה הפרולוג. נחמד מאוד. נחמד. זה היה הפרולוג. אנחנו עכשיו כל שבוע נחכה לראות את אחת הבנות משיבה. הרעיון היה נחמד. בהחלט. כן, אהבתי, אהבתי. מי רצה עוד? יהודית? שלמה, תשחרר להם את הדיבור. לא, יש כל אחד משחרר לבד. כל אחד יכול לשחרר לבד. אוקיי, שחררו לעצמכם את הזמם. ללחוץ על מיוט. כל מי שזומם לדבר, שישחרר לעצמו את הזמם. יא, הזמם זה משהו. אהה, ראית? כן, יהודית שחררה. לאה, תורך. לאה, תשחררי את תשחררי את המיוט, לאה. למטה בתפריט, אנמיוט. כן. את זוכרת איך להיכנס לשאר סקרין? מי? אני? כן. אני אנסה. אז בואי, אמרת שמבוגרים צריכים לנסות הכל, לא? נכון מאוד. טוב, אז אני אנסה. יאללה. זה נשמע מסוכן. אם תסתבכי, אני פה לעזרתך. אוקיי. נכניס לנו צ'יפ של זיכרון לראש. לאט לאט. והכל יישאר שם. הכל ישנו, צריך את מערכת הארזור. שי, בונה. לא, לא עשית, לא עשית, לא עשית, לאה. סבלנות. תקשיבי, דילן שלב מסוים. רגע. איפה אישה? אני נעמד כאן למטה, אני זז עוד זה. רגע. אני עולה, הנה זה מופיע, ואז אני לוחץ. את רוצה ללכת איתי יד ביד? כן, רגע. שנייה, כן. תעלי למעלה ותעשי סטופ שייר קודם. כן, אבל כשאתה נוהג בו, אז אני לא... סטופ שייר. תראה את הפך, איך אני... בוא, תשב במקום חכה. מתחת למסך. למעלה במסך באמצע. כן. זה רואה ירוק? אין לי ירוק למעלה. אין לך, אז אנחנו מתחילים. תקליקי פעמיים. על השאר סקרין למטה. Oh. עכשיו נפתח לך מסך לבן. נכון. שרק את רואה אותו, אנחנו לא. Okay. במסך הלבן הזה בצד שמאל למטה, כן. יש שאר קומפיוטר סאונד. אני מסמנת. מימין למטה יש מלבן כחול וכתוב עליו שאר. כן. תעשי שאר. אוקיי. עכשיו נכנסת לוואטסאפ שלך. נכון. תורידי אותו למטה, או שתמזערי אותו למעלה משמאל, יש X ריבוע למעלה משמאל, X ריבוע וקו.
תקליקי על הקו. יפה מאוד, הנה את במחשב שלך. כן. עכשיו נכנס עולם. אני רואה כבר את הזום. רגע. זום שורטקאט, יש לך, יפה, על ה-MP4 פעמיים, יפה מאוד. כן, ביתי. בוקר טוב. שי בונה, העיר לי שאני לא יודעת לעשות פריים, ולמרות שאני צעירה בטלוויזיה הקהילתית, ולא קיבלתי טיפים איך לעשות פריים נכון, החלטתי לשנס מותניים ולנסות לעשות פריים יותר מעניין. אבל מה יצא? הנושא של אני וגופי, קשישים, מבוגרים, התחבר לי בול למשימה. התחלתי לשבת ליד השולחן ולסדר את הפריים. טוב, בהתחלה ראו רק תקרה. ככה, משהו כזה. ואחר כך, הכיסא היה נמוך מדי. הוספתי קריות. הנה, כאלה. וכאלה. וכל מיני סוגים של קריות. הייתי למעלה. הייתי למטה. ראו חצי פנים, ראו גב, ראו צוואר, שום דבר לא יצא. בעלי הציע לי לגרור כיסא גבוה מהמטבח. גררנו, באמצע היה חוט חשמל, העלינו אותו, למרות שהכיסא כבד, ובעלי אחרי ניתוח כתף, העלינו אותו מעבר לחוט, והנה אני יושבת, וואו, איזה יופי. אתם רואים את התמונות מאחור? זו תמונה של נחום גוטמן. זו תמונה של אייזנשר. תמונות ארץ ישראליות יפהפיות. אמנם לא רואים את כולם, כי אני עוד לא יודעת איך לסדר את זה עם הפריים, שאני אהיה עם הגוף, עם הראש, וגם יהיה רק היפה. טוב, מה עושים הלאה? מתיישבים, ומה אני רואה? וואו, תראו, יש לי פה כמותים, אני וגופי, קשישה? מבוגרת? לא יודעת מה עושים. פתאום נזכרתי שכשהנכדה מגיעה, היא משחקת עם עטבים או עם קליפסים. הנה, קליפס. ואז עלה רעיון גאוני במוחי. אני לא רוצה לראות קשישה או מבוגרת, חס וחלילה. אתם רואים, לא התאפרתי הבוקר, כי הכל בזום עכשיו, לא הולכים לעבודה, לא יוצאים מהבית, שום דבר. אבל היה לי רעיון גאוני, הנה, תראו. הופ! אני שמה קליפס, אין לי תמתים כמעט. הבנתם? עכשיו אני צעירה. אני וגופי, בוקר טוב. קסם, קסם לאה, תעלי למעלה, לירוק, תעשי סטופ שר. רגע. בצד ימין לירוק, סטופ שר, נהדר. לאה חמוד מאוד. כל הכבוד, כל הכבוד למונולוג. זה היה ממש ברגע האחרון לפני השיעור. טוב מאוד. חמוד, חמוד. סימן שחלק מהדברים, ברגע שעושים אותם ספונטנית, יכולים להיות בכלל, בכלל העניין. נכון. חברים, השלב הזה של זום עם עצמכם, זה השלב לקראת הלימודים הבאים שלנו. מי עוד עשה? את הזום עם עצמנו כבר עשינו, אבל אנחנו כבר התקדמנו, נומי ואני, לנושאים הבאים. יאללה, תשתף. רק רגע, מיקי. כן, אוקיי. לי יש רעיון עם עצמי. נו, קדימה. אתה תקרינו את שלך או אני? לא, לא, אתה שלמה. לא, אוקיי, בסדר. אתה תתחיל. מיקי, זה כבר השלב הבא. אוקיי. אני אעשה נכון,
אפילו עשיתי לי פה, אבל לא מוצא אותו בבלגן. אמרנו להוציא קישור לדף, לשולחן העבודה. לא תאמין, הוצאתי, אני לא מוצא אותו, אז יותר מהר. איזה עיקרון. מיקי, מיקי, תתכונן ללמד אותנו איך מוציאים קישור לשולחן העבודה. No problemos. איפה מנובמבר? הנה. שלום לכם, חברים יקרים. ושוב אני מדבר בעצם איתכם, אבל אני לא רואה אתכם. אני מדבר אל הקיר. אבל קיר נחמד, כפי שאתם רואים מאחוריי, הנוף המדהים של המדבר. בעצם הזום הפך לחלק מחיינו. אני מוצא את עצמי מקשיב להרצאות, לא עד הסוף, כי זה מתחיל קצת להיגע, אבל אני מקווה שאת החלק המעניין. אני מחכה למפגשים שזה נותן ככה לחכות ונותן עניין, ובעצם זה, איך אני אגדיר את זה? זה מוסיף משהו, איזה מפגש חי, כי בהקלטות זה נראה לי מת, אבל בשיחת זום זה נראה לי חי, בחוץ שאני רואה בגלריה, אני רואה את כל המשתתפים, חלקם סגרו את הטלוויזיה, חלקם לבושים בפיג'מות, וחלקם מחייכים או לפעמים נרדמים, אבל זה חי. אתה מרגיש שאתה בחברה האנושית, וזה מה שחסר לנו, לחזור לחברה האנושית. אז זה מה שאני עושה. בשלב זה אולי מספיק ברברתי, אז שלום לכם, ולהתראות בקרוב. יפה. יפה, כן. זה ממש תיקוני, מה קורה, מיכה? אני עושה רגע הפסקונת קצרה. רגע. תכף נמשיך בסבבים. ורוצה להזכיר לכם משהו שדיברנו עליו, ואם לא, אז נדבר עוד. תלכו עם העכבר לסימן של המצלמה למטה, בצד שמאל, ומימין לו תראו חץ קטן כלפי מעלה, לבן. תקליקו עליו. ייפתח לכם מסך שחור עם כתוביות לבנות, ותלכו לשורה התחתונה לוידאו סטינג. תקליקו על זה. ייפתח לכם מסך לבן עם התמונה שלכם עליו, ומתחת כתוב קמרה. ואתם רואים שם כתוב את סוג המצלמה שמצלמת כל אחד ואחד מאיתנו עכשיו. קמרה קטן. כל אחד יכול לראות את סוג המצלמה שלו. כתוב שם הספציפיקציות שלה. ומתחת לזה יש שתי אופציות. אוריג'ינל ריישיו ו-HD. מי שיש לו מצלמה מודרנית יכול לסמן בוי את שניהם. אוריג'ינל, אוריג'ינל ריישיו ו-HD. מי שזה לא נותן לו, שיסמן אחד מהם. זה הכל עניין של ראייה. אחרי זה, אני יורד ל-My Video. רואים? איפה יש? כן. My Video. זה הקטגוריה הבאה, ואז כתוב Mirror My Video, תנסו רגע את הפונקציה הזאת ותראו איך הנוף מאחוריכם משנה כיוון, הופך כיוון. אני לא רואה כזה רחוק.
זה הנוף שמאחוריכם הופך צד. טקטיק. Mirror my video. Mirror my video. אנחנו תכף נדבר על זה, כי נעשה בזה שימוש. בעריכה, כשנערוך את הסרטים בהמשך, נעשה שימוש בפונקציה הזאת. עכשיו, מתחת לזה, מתחת ל-Mirror my video, יש touch up my appearance, זה לבנות. יש עיגול כחול, שבצד שמאל הוא שומר על תווי הפנים המקוריים, אבל ככל שתזיז אותו ימינה, הוא מרקח קמטים ומעלים סדקים ועושה... לי אין את זה. רגע, לי אין את הדבר הזה. לי אין. את לא צריכה. אין דבר, אז נהיה טבעיות. אני מסכימה להיות טבעיות. מי שאין לו, אין לו, אבל עקרוני... זה פשוט בגלל שלא שדרגתם את התוכנה. היא משתדרגת כל כמה ימים, ויורדת גרסה חדשה של הזום, וצריך לשדרג את זה. אוקיי. אז... מי שנרשם כהוסט יכול לשדרג את זה, ואני עושה את זה כל פעם. אז touch up my appearance, מי שרוצה שישנה. מתחת לזה יש adjust for low light. תקליקו גם על זה, שאם יהיה לכם מצב של תאורה נמוכה, זה ישפר לכם. גם זה אין לי. לא, אין לי. אז כנראה שזה במשודרג. עוד שורה, עוד שורה למטה, זה always display participant names on their video. כלומר, שיהיה לכם את השם של מי שמופיע בתמונה, כדי שתזכרו, יש כאלה ששוכחים את השמות. למשל, את השם של יוזר שכחתי. מי זה יוזר? אביגדור. או, יוזר. יוזר. זה בגלל שיש לו מצלמה הכי משוכללת בעולם, אז הוא שכח את השם. אביגדור, את השם כותבים, אם תקליק על הריבוע הכחול הקטן עם שלושת הנקודות בצד שמאל, בצד ימין למעלה אצלך, כתוב לך ריניים. אז תשנה את השם שלך לאביגדור, מה אכפת לך? לא, יש לי שתיים, פעם כתוב אביגדור, פעם כתוב זה. אבוגדור. אצלו. אנחנו זוכרים את אבוגדור. עזוב, אני אשנה לך אביגדור. אבוגדור. אני עוזב רגע, חברים, את הקמרה, ואני עובר לצד שמאל, כתוב setting, רואים? setting, רואים? איפה כתוב? בצד שמאל של המסך הלבן שפתוח לכם מול העיניים. setting, ויש שם 11 קטגוריות. general, video, audio. רואים? כן, כן. general, video. רואים? כן. על כל פונקציה שתקליקו, תוכלו לכוון את מה שמופיע בה. תלחצו על האודיו. עכשיו ייפתח לכם המסך של כיוונון האודיו של תוכנת הזום. אתם רואים שלמעלה כתוב הספיקר שלכם, המיקרופון שלכם, ואתם יכולים לתאם את הווליום שלו עם העיגול הכחול. הספיקר והמיקרופון. ככל שתסיטו אותו ימינה, הוא ישמיע לכם יותר חזק. זה המצב. לא, מתחת לזה, זה המיקרופון. והמיקרופון שלכם, תנסו להגיד כמה מילים ותראו איך שהכחול רץ. עד שתיים, שלוש. כחול רץ. אבל אני לא רואה איפה כתוב מיקרופון. כתוב מיקרופון בצד שמאל, וכתוב טסט מיקרופון, טק טק טק, וסיים איזה סיסטם, ומתחת לזה רואים את הכחול רץ. רואים? כן. מתחת לזה יש גם כן עיגול שאתם יכולים להגביר את הווליום שלכם לעוצמות חזקות, אבל מתחת לזה עוד פעם יש שורה שכתוב automatically adjust microphone volume. מה תקליק? תקליקו על זה, מה אכפת לכם?
אז אם תדברו חלש, הוא יגביר אתכם. ואם תדברו חזק, הוא ישתיק אתכם. יש עוד שורה שכדאי לסמן וי. באמצע, למטה, מתחת לרינגטונס, יש automatically join audio by computer when joining a meeting. שימו וי על יד זה, מה אכפת לכם? אני אכפת. automatically join audio by computer when joining the meeting. שימו. אני חוזר לסטינג מצד שמאל, ויורד לשאר סקרין. רואים? כן. כולם איתי? כן. ואני מתחיל עם Windows Size Screen Sharing. אני סימנתי את ה-Full Screen Mode. אבל יש לכם כל מיני אופציות, אתם עוד שחקו בזה בהמשך ככה מפעם לפעם, ותלמדו מה מתאים לכם. אני גם סימנתי... כאן כתוב Enter Full Screen. זה נורא מפריע, צבי. משפחת רון, שימו מיוט על עצמכם, אז לא נשמע את השיחות. בסדר. אני סימנתי גם את השורה השנייה, Scale to Fit Shared Content to Zoom Window. אני גם סימנתי את השורה האחרונה בפסקה הראשונה, Silence System Notification when Sharing Desktop. כלומר שבזמן שאתם עושים שיתוף מסך, שלא ייכנסו לכם כל מיני הודעות כאלה ואחרות. מתחת לזה כתוב When I share my screen in a meeting. אז כמובן לסמל את ה-automatically share desktop. זה יחסוך לכם את מסך הביניים שכל הזמן אנחנו מתלבטים עליו ואנחנו עושים עליו את השאר קומפיוטר סאונד והכחול וזה, זה יקצר לכם את הדרך. אני יורד לפסקה התחתונה, When I share directly to a Zoom room, automatically share desktop. גם את זה סימן. גם את זה סימן. לי אין את זה. גם לנו. מה נהיה? כן, חסר. אני חוזר לצד השמאלי, לסטינג, ואני יורד ל-Background and Filters. כן, זה עשינו. עכשיו אתם רואים מאיפה אביגדור, מאיפה שלמה קיבל את השפם וכל זה, בווידאו פילטרס, והבקגראונד זה התמונות שכל אחד יכול לשים על עצמו וכולי, אני עוזב את זה, אתם צחקו בזה בשעות הפנאי. אישי? אני יורד. אישי? כן. זה רק אם יש לך במחשב מערכת הפעלה 6. לי יש 4 ואני לא יכולה לשים את זה. מה? הרקע שהם מציעים, מעבד, צריך להיות דור 6, לי יש 4, ולכן אני לא יכולה, זה מתחיל לרצד. רגע, אני לא מבין. לא בדקתי. אני... לא בדקתי, אבל... אבל... יכול להיות. תראי, בדרך כלל ששמים background ואנשים זזים, אז זה מרצד ככה, זה מראה את... אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע. מיוחד את השיער, כן. תקשיבו רגע, אתם תעשו על זה אימונים בשעות הפנאי, אני יורד לפונקציה הבאה שהיא חשובה לי, recording. היות וקיבלתם מטלה להקליט את שיחות הזום שלכם, כל אחד עם עצמו, זה שלב לקראת ההמשך, תכף נדבר עליו, נגיע אל מיקי. הדף הזה שנפתח עכשיו מראה לכם איפה זה מקליט. Local recording, כתוב למעלה, ו-Storm recording at. אז ההקלטה האוטומטית זה C, Users, Documents, Zoom. אבל, אם תלכו ימינה ל-Change, אתם יכולים להעתיק את ההקלטה לכל כונן שאתם בוחרים. מה שאני המלצתי,
להעתיק את ה... להעתיק או לא להעתיק כרצונכם, אבל ברגע שגיליתם, זיהיתם את ההקלטה בקונן, תוציאו קיצור דרך לשולחן העבודה. כדי שתמיד, כשתרצו לראות איפה ההקלטות שלכם, תמצאו אותם על שולחן העבודה בקלות. יש לזה עוד יתרון שאני אדבר עליו בהמשך כמובן. הדבר השני שאני רוצה שתסמנו, זה את השורה השלישית. Optimize for third party video editor. הפונקציה הזאת, מהניסיון ומהבדיקה, מאפשרת לכם לקחת את הקובץ, להכניס אותו לתוכנת העריכה שלכם, ללא המרה, ולהוסיף לו ויז'ואלס ומוזיקה, ולערוך את זה כנדרש. ללא צורך בהמרה. זה... עכשיו, אתה שומע מה שהוא אומר? מי? אנחנו קורדים. מי אמר מה? סליחה. אני עוזב בכלל את הכל, את הסטינג ואת כל זה, נדבר על זה עוד בהזדמנויות הבאות, תעשו X על המסך הלבן מצד ימין למעלה, ותחזרו לעמוד של הגלרי. של כולנו. חזרתם, הרמתם את העיניים, אני שמח לראות אתכם. אני רוצה להוריד אתכם רגע לשורה התחתונה במרכז המסך. אתם רואים שיש שם חמישה סימנים. השמאלי ביותר זה participant. רואים? אתם רואים שיש לנו 21 חבר'ה ברשימה. אם תקליקו על זה, תקבלו בצד ימין רשימה לבנה של כל ה-25. אתם תראו מי מהם במיוט. או במצלמה, או במיקרופון. ואתם, תכף נראה, נעשה בזה שימוש. זה מעניין. מתחת, בתחתית הרשימה כתוב invite, mute me, ו-raise hand. יעני, מישהו רוצה לשאול שאלה בלי להפריע לי לדבר, שילחץ על raise hand. כן, חני יקירתי, מה רצית? מה, גם צבירון רצה, כן? גם רינה, כן? בוקר טוב, רינה. לא אמרתי לך. הנה, אפילו מיכה. בקיצור, יקיריי, מופיע raise hand. אתם יכולים לבטל ואתם יכולים להשאיר את זה. ואז אני, תוך כדי השיעור, אם מישהו מרים יד, אני יכול ככה, בלי שהוא עשה מאומות על המסך, כן, חני, מה רצית? לא, לא, כלום, איך אני מבטלת את זה? לוחצת עוד פעם. לא, זה לא... מה אתה אומר? יקיריי, זה הפונקציה, תשאירו את זה ככה. הפונקציה השנייה, היא צ'אט. איפה? באותו אחד? צ'אט. אחד ימינה. יעני, אם מישהו רוצה לכתוב משהו למישהו, כשאתם מקליקים על זה, נפתח לכם מסך קטן באמצע, ובפינה השמאלית התחתונה כתוב טו. רואים? כן. טו, כן. אם תקליקו על החץ הקטן כלפי מטה, על יד everyone, תקבלו את הרשימה של כל המשתתפים. אצלי רק יש שלמה נהרי. גם אצלי. היות וההוסט הוא שלמה, והוא לא פתח לנו את זה, אז אנחנו רואים רק את שלמה. נכון, אצלי זה רק שלמה. אבל... רגע, אני אפתח. אבל... שלמה חסם אותנו, בסדר. בגלל שהוא מסתכל את השפה. לא חסמתי. אני עוד אלמד אותו בהזדמנות איך לשחרר את זה. Everybody publicly and privately can chat. אתם הולכים לראות כולם. עכשיו מופיעה הרשימה של כולם. זאת אומרת שאתם יכולים להקליק עכשיו הודעה
פרטנית למישהו, אבל תקליקו הודעה to everyone. תקליקו הודעה במחשב שלכם, תלחצו enter, זה יופיע על המסך. יאללה, תגידו משהו. מיכאל. הנה. למה אני לא מצליחה? לא. תלחצו על type message here. ותעשו enter. סדרו לאביגדור את השם. זה אני עציתי. חה, יהודית, אה? איפה יהודית? בוקר טוב לכולף. נו. נו, מרי. נו. בקיצור, יקיריי, ציפורה, איזה שפם קיבלת. זה עבר מצבי לציפורה. צבי רון שם לך שפם, אה? של צ'רלי צ'פלין. הוא שם לעצמו, אבל זה טייל. הוא שם לעצמו וזה טייל אל ציפורה. ציפורה, תזיז את הראש ימין, אז יעבור לצבי. לא, זה נשאר דבוק עליה. לא, היא צריכה לצאת מהפריים. אה, הוא נדבק לה. אחרת לדבר בצורה פרטית, ישי, יש דרך אחרת אם אתה רוצה לדבר פרטית, להגיע לתמונה של האיש בריבוע הכחול בצד ימין, ואז זה הופך להיות אוטומטית, יש פרטי אליו. צ'אט וזה אליו. בסדר? ריבוע כחול בצד ימין. אתם תמצאו עוד שטיקים, לומדים כל הזמן דברים חדשים. ישי, איך מגלחים לציפורה את השפם? אה, נורא פשוט. כן. נכנסים עוד פעם לסטינג. כן. בעזרת אחד החיצים הקטנים, או על יד המיקרופון או על יד המצלמה. כן. תיכנס לבקגראונד, תלך על השורה התחתונה, תיכנס לבקגראונד אנד פילטרס, הרגע. אין לנו. ובפילטרס תקליק על הריבוע השחור שכתוב עליו נן. כן. איפה יש בגרם? אני נשארת לעולמים עם השפם. לא מוציא. תקחי את מכשיר הגילוח שלו. בווידאו אין פילטרס. אופ. הנה, זה עבר אליך. הקליט על ענן, על הריבוע השחור שכתוב עליו נן. אבל באיזה חץ? חץ על יד מה? עזוב את החץ, תקליק על הריבוע השחור שכתוב עליו נן. אבל איך אני מגיע אליו? אין לנו. עם עכבר? לא, אבל על מה ללחוץ כדי להגיע אליו? בסטינג. תקליק על הלחיץ השמאלי. על וידאו פילטר. על הלחיץ השמאלי של העכבר. רגע, תיכנס לוידאו פילטרס. וידאו. וידאו פילטרס. נן, מה שאישה אומר, נן. כן, וידאו סטינג, בסדר. ועכשיו מה? עכשיו לבקגראונד. לא בוידאו סטינג. תיכנס לבקגראונד וידאו פילטר. נכנסתי, אבל למה אותי הוא לא מגלח? חכה. אתה בוידאו פילטר. תיכנס עכשיו. כן. שלמה, תן לי להסביר אחרת. 100%. נכנסת לבקגראונד? נכנסתי. תקליק על הוידאו פילטרס. וידאו פילטר, בסדר? עכשיו תקליק על הריבוע השחור שכתוב עליו נן, למעלה משמאל. יפה. התגלחתי, יפה. התגלחת. טובה. עכשיו אתה יכול לצאת מזה. אני חוזר לפאנל התחתון, יקיריי.
הפונקציה האמצעית זה השאר סקרין, שאנחנו כרגע עובדים עליה. מיד אחרי זה בא הרקורד שדיברנו. רקורד יכול לעשות רק ההוסט, או מי שההוסט יסמיך אותו לעשות רקורד, והוא יכול. בריאקשן, תקליקו על הריאקשנס, ותקבלו כל מיני דברים מצחיקים, שאם תקליקו עליהם, תראו אותם על המסך שלכם. רק שני דברים מצחיקים. כן, כל מיני כאלה, זה מחזיק 3 שניות על המסך ויורד. ואחרי זה אתם יכולים להחליף את זה למשהו אחר. אני לוחץ כאן, תורה את הציר הזה. אם במהלך התוכנית אתם רוצים לסמן משהו למישהו, אז בסדר. אתם יכולים לסמן לו. זה לא מחזיק הרבה זמן. איך מוחקים? 3 שניות זה נמחק לבד. רק לבד. זה נמחק לבד, אל תדאגו. כן, נמחק. זאת אומרת שמי שראה אתכם, ראה אתכם, מי שלא, לא. זה היה טיול קטן על מסך הזום. מי עוד הקליט מונולוגים? מהווגינה. זה סיפור אחר, חני. מיקי ביקש לעלות. זה לא סיפור, זה סרט אחר. אוקיי. אמרתי... ישי? כן. אפשר גם כן לכנס רגע לנושא של הפיילס? על מה? פיילס. בצד ימין? מה? במקום, איפה שיש את כל הפרטיסיפנס ושאתה נותן את ההודעות, יש מקום שנקרא files, ואחר כך יש מקום עם 3 נקודות, שם אפשר גם כן לעשות save לצ'אטים. לפעמים אתה נמצא בהרצאה, שבתוך הצ'אט יש מידע מאוד חשוב, ואתה רוצה לעשות save לצ'אט. זה סיפור אחר. זה כשנגיע לרקורד, נדבר על זה. אוטומטית זה מקליט את הצ'אטים. לא, אבל אם אני... זה מקליט את הצ'אטים אוטומטית. זה אצל ההוסט, אבל אני, אם אני משתתפת בהרצאה, ואני לא הוסט, אני יכולה לשמור אצלי את הצ'אט גם כן בלי הרשאה. זה רק את הצ'אט. זה רק את הצ'אט. רק את הצ'אט. אם אני משתתפת בהרצאה או במפגש... כן, מה את צריכה את הצ'אטים? אני בדיוק מסבירה. שבצ'אט לפעמים נותנים מידע... הצ'אט הוא לא רק להגיד, היי, מה נשמע וזה, מקלידים מידע שהוא חשוב למשתתפים. ואז אפשר לשמור את זה כפייל. אוקיי. היא צודקת, הרבה פעמים המרצה נותן טלפון שלו, או איזושהי הפניה, או איזה לינק וכו'. קישורים לאתרים, קישור למידע, המון דברים. אין בעיה. אני מרשה לכם להקליט. אני חוזר, כי אנחנו בגדול, הסברתי לכם את הקונספט שלי, שאנחנו הולכים ללמוד איך לעשות כתבות באמצעות הזום. כשהזום עוזר לנו להביא למגזינים שלנו את פס הקול ואת המראה של אנשים שלא מופיעים כרגע בגלריה שאנחנו מסתכלים עליה. ועד לקורונה יכולנו לקחת את המצלמה עם החצובה, עם המיקרופונים, לנסוע על מי שאנחנו רוצים, אחרי תיאום מוקדם כמובן, ותחקיר מוקדם, להיכנס אליו הביתה, לחבר אותו למיקרופון, לשבת מולו עם מראיין אולי וזה, נגמר הסיפור, חבר'ה, אף אחד לא יכניס אתכם אליו הביתה. והדרך היחידה, היום, היא באמצעות הזום. אבל לא הזום, הזום הפסיבי, שלצערי הרב, חצי מהמדינה, אם לא יותר, התמכרה. לא. חני, איך קוראים לתופעה הזאת? לזה? להתמכרות לזום? זומניה. זומניה. ואיך קוראים למתמכר?
מניאק. זומבי, קוראים לו זומבי. הפכנו לזומבים כולנו. כמובן, זום מניאק. התוצאה של ההתמכרות זה זומבי. זה סיפור אחר. זומבי. אנחנו לא רוצים להיות מניאקים, אנחנו רוצים לעשות שימוש מושכל בזום לצרכינו. וזה אומר לזמן מישהו חכם לזום, ונתתי לכם את האופציה בזום עם עצמכם לדבר עם אדם חכם, פעם אחת לספר לאדם חכם, בלי להיכנס לשירותים. מה אתם חושבים? כי בדרך כלל כל פעם כשאתה רוצה לדבר עם אדם חכם, אתה נכנס לשירותים, ואז יש לך את כל הזמן לדבר עם אדם חכם, להתייעץ ולחשוב, לעשות את השקלה וטריה. אבל אנחנו צריכים ללמוד להתייעץ עם אדם חכם גם בזום. וצריך להקליט, אנחנו כבר יודעים שזה מקליט, אנחנו יודעים איפה זה מקליט, בגדול, ואנחנו יודעים שברגע שאנחנו מגיעים להקלטה, יש, הנה אני מכניס אתכם למסך שלי רגע, אתם רואים את קיצור הדרך שלי? ואני נכנס להקלטה, ואתם רואים שיש ארבעה קבצים, קובצי משנה להקלטה. הקובץ הראשון זה האודיו. הקובץ השני זה הצ'אטים. הקובץ השלישי זה הפלייבק. כלומר, אם מישהו מקרין מצגת או משהו כזה בפלייבק, בהרצאה, מקבלים את זה. והקובץ האחרון זה הזום הרציף של ההתנהלות של מה שקרה. מקליקים עליו פעמיים ונכנסים לשיתוף מסך. זה כבר עשיתם ואתם יודעים איך עושים את זה. אז אני אשחרר אתכם מזה, בגדול. אבל, בגדול, הכוונה שלי היא לא רק לעשות זום עם עצמנו, אלא גם זום עם מישהו שאיננו מכוחותינו. וארבעת הנושאים האלה שדיברנו על עצמנו, וזה בסדר, זה חוקי, בגדול, אנחנו נבחר נושא מרכז לכל הקבוצה, וכל אחד יזמן לשיחה מישהו שלא מופיע בגלריה שלנו, ויאפשר לו מונולוג של 4-5 דקות על הנושא הנבחר. אז בכוונה בחרתי שהנושא הנבחר יהיה למי קראת הזקן, ושלחתי לכם את ארבעת נושאי המשנה, ואמרתי לכם, תנהלו מונולוגים, אבל יש לכם אופציה גם לנהל דיאלוג. ואפשר לנהל אותו בכמה אופנים, כל דיאלוג. אחד זה לתת שאלת נושא לפרטנר, ולהגיד לו, הבמה שלך, אני מתכוון לערוך את זה כמונולוג. האופציה השנייה זה לנהל רעיון. אנחנו נדבר עוד על כל הפונקציות האלה בנפרד. כלומר, אני אשאל שאלות ואתה תענה, אני אשאל ואתה תענה, ואני עורך את זה כמו שזה רץ. האופציה השלישית זה שיחה. ואתם יכולים לזמן אחד או שניים לשיחה, ותוך כדי השיחה, אתם יכולים גם לביים, נדבר גם על השעה ועל זה. כלומר, הבימוי הוא פשוט לתזז בעדינות בין הגלרי ויו והספיקר ויו. ברגע שמתנהלת שיחה רציפה בין שלושה או ארבעה חברים, אז כל ארבעתם על המסך, כמו שחני ניהלה שיחה עם עוד שלוש חניות. כל ארבעה על המסך. אבל ברגע שמישהו לוקח את רשות הדיבור, ונכנס למתן תשובה, אתם פשוט צריכים להקליק על ספיקר ויו וכולי. ואתם יכולים לנתב לעצמכם את השיחה כנדרש. אפשר כמובן בהמשך, יש הרבה התחכמויות כאלה ואחרות, ואתם תגלו. אחת הבעיות הנפוצות בשיחה עם מישהו אחר, זה ש...
לפעמים נוצר מצב שאחד מדבר לפה בפריים, והשני מדבר לשם בפריים. וזה מצב נורמלי. כי סימי מסתכלת לשמאל שלה. וגבי מסתכל לשמאל שלו. טק טק, ושניהם מדברים אחד עם השני, אחד מדבר לקיר פה ואחד מדבר לקיר פה. בשביל זה ראינו את המירור של המסך. כלומר, אפשר להפוך את המסכים כך שהשניים יתייחסו אחד לשני. זה הטריק הזה של, של שינוי מסך. אבל לפני שאנחנו מדברים, מיקי, אליך. אוקיי, אתה מדבר על, על השלב הבא כבר, כן? כן. אוקיי. מה זה, מה קרה פה? או. זה יגיע, זה יגיע. אין סאונד, מיקי? תעשה פאוז רגע. תעלה למעלה עם האכבר לירוק. בצד ימין, למור. תקליק על המור. לא, זה רק הוא אומר. על המסך של מיקי. יש לך תקיעה במחשב, מיקי. אתה צריך לעלות עם האכבר. אה, הגעת? בוקר טוב, מיקי. שומעים, שומעים. כן, חיים האלקטרוניקה עושה כמה דברים טובים למרות הכל. תמיד צריך לראות את שני הצדדים של המטבע, לראות את החיובי ולראות את השלילי. אתה יודע, מיקי, חשבתי היום, אף פעם לא דיברנו, לא יצא לנו לדבר, בכלל אני חושבת עם אנשים, הוא היה מביא לי כל הזמן מתנות רק שאני אסכים לשבת לי, כל פעם שהמורה העבירה מישהו, אבל אני לא אהבתי, אבל באמת... מיקי, זה קפץ קדימה לפי דעתי. נכון, בגיל 14. זהו. בואו אני אעשה כזה דבר, בואו נראה מה קרה כאן. אני מתחיל איתי. זהו. בוקר טוב, מיקי, איזה כיף שאנחנו יכולים לדבר. כן, חיים האלקטרוניקה עושה כמה דברים טובים למרות הכל. אני חושבת, אתה יודע מה, אתמול היה גשם שוטף, והיה כיף להישאר בבית דווקא ו... לעשות את כל הקשרים ככה. מאוד נהניתי מהגשם הזה, כי כשירדתי, האוטו שלי היה נקי. אוי, זה היה כל כך יפה לראות אותו אחר. אני כבר מאז התחילת הסגר, לא נוגע בו. אתה רואה, אז יש, תמיד צריך לראות את שני הצדדים של המטבע. לראות את החיובי ולראות את השלילי. אתה יודע, מיקי, חשבתי היום, אף פעם לא דיברנו, לא יצא לנו לדבר. בכלל, אני חושבת עם אנשים, לפעמים קרובים, כן? על אהבות שהיו לנו בעבר, או מתי התחלנו, או מתי התאהבנו לראשונה. אתה רוצה להתחיל? יש על מה לדבר. יש על מה לדבר. אני לא יודע כמה, איך אומרים, אם זה יופץ במגזין, אבל בשבילי זה יהיה איזשהו, את יודעת מה, למשפחה שלי, אני ערב, אם זה לא ילך למגזין. כן, אז אני אספר משהו. אני הייתי בן 14 לערך, כשבאתי לגור ברמת אביב, ילד. הדבר הראשון שבאתי לעשות ברמת אביב, זה לחפש את קן התנועה. סניף, קן, תוך כדי שיטוט באופנה ברמת אביב, מצאתי איפה זה קן של התנועה המאוחדת, והגעתי לשם, ומסתבר שהשיקול עוד היה קטן, אז הייתי אז בחמישית, והקבוצה שלנו כללה את חמישית ושישית, כי היינו קטנים, קבוצה קטנה. וככה אני לאט לאט מסתכל סביבי, הפעולה מסתיימת, אנחנו יורדים כלפי מטה
ממקום שאפשר היה עקב, והשיקול הזה היה די בתחילתו, החבר'ה הוותיקים פנו שמאלה, והייתה בחורה אחת שנחמדה כזאת, אבל היא הלכה ימינה, וזה היה אזור שעד אפילו עמודי חשמל לא, לא. היה נדמה לי שהיא הולכת לבד בחושך, אמרתי, אני לא ארכב על האופניים, אני אלווה אותה לביתה. ג'נטלמן, אני מלווה אותה עד ביתה, פעם ראשונה, וזה הפך להיות מנהג, וכל ככה לאט לאט ראיתי שהפרידות שלנו ליד הבית שלה הולכות ומתארכות. לימים אני אפילו נכנס עד חדר המדרגות שלה, ואני מדבר איתה, ולאט לאט אני איכשהו מרגיש משהו ש... התקשרנו נקרא לזה, היא סיפרה לי שהיא בשישית, גם היא הגיעה, באותה שנה, די בסמיכות לשיקון הזה, ומסתבר שהיא קצת הייתה די חולנית כזאת, אז הגעתי אליה הביתה גם שלא לצורך ליווי מהתנועה, ולאט לאט אני מרגיש שאני עובד אצלי משהו. כן. יצאנו בסוף השנה מחנה עבודה בנחל עוז. בסדר, סך הכל בסדר. אני נקראתי הביתה, סיפור אחר למה, אבל כשאני חוזר אחרי איזה שבוע, אני מרגיש שהגעגועים שלי הורגים אותי, ואני בלילה חושב מה אני הולך איך אני הולך להגיד לה. אתה עוד... זהו. ואני מגיע, והנה אני רואה אותה רצה אליי, אבל נעמדת קצת רחוק ממני, כבר היינו הרבה יותר רגילים לטווח יותר קצר, משהו פה לא בסדר, היא שאלה מה הבאת לי, אז הבאתי לה את כל שנסעתי עבורה מביתה, ועוד דברים שלי, והיא נעלמת לי לכל היום. ואני מחפש אחריה בחדר האוכל ביום בערב, אני לא מוצא אותה, ואני עושה סיבוב בקיבוץ, והנה אני רואה אותה עומדת כצללית מול דמות של מישהו אחר, לא אני. והלב שלי מתכווץ, ואני חושב שאני משתגע, חוזר למעלה, לצריף שלנו שהיה, וחבר שלי אז הבין כנראה מה מחכה לי, כי נחשבנו זוג, איך שלא יהיה, נחשבנו, לא. למרות ששום דבר לא קרה, ולא היא הדרה, ולא אני אמרתי ולא נגעתי, לא כלום. אבל הוא ראה את העיניים שלו, את הפרצוף שלי, לקח אותי לאיזשהו חדר אחר, הוא כנראה, הוא כבר ידע בזמן ההיעדרותי, זה כנראה מה הולך להיות, קיללתי את כל הבנות של העולה שבעולם, וכשאני הרגעתי אמרתי, לי זה יותר לא יקרה, לא יקרה דבר כזה. טוב, 7 שנים עד שהרגשתי משהו כלפי מישהי, שאני יכול להגיד, אופה, אנה, זהו, ואיתה התחתנתי גם. סיפור קטנה בלב אומרים, נכון? זה הסיפור. לא רציתי להאריך, וזהו. אוקיי. אתה יודע מה? יש לך הגבלה של זמן? אז כן, אני לא רואה איפה הזמן, אני מקווה שזה לא יקטע אותה. אבל איפה הסיפור שלה שהוא היה מביא למתנות? יקירי! זה היה במסגרת תרגול של נעמי, היא יזמה את הקשר, יצרה את הרקורדינג ושלחה לי את הקובץ לעריכה. זה הצד אחד. עכשיו, זה היה קובץ ארוך של 10 דקות, אז עשיתי עם זה 2 סרטים שונים, ועכשיו, אם אתם מרשים לי, נעשה את הקטע השני. בוודאי. לא מרשים, לא מרשים, אנחנו דורשים. אפשר להגיד משהו, ישי? אהבתי. קודם כל, זה מאוד מעניין. וכל הכבוד על העשייה שלכם. דבר שני, בהמשך למה שישי אמר, אבל הוא אמר את זה רק היום, וכנראה לא ידעתם, אתם לא מסתכלים אחד על השני. זאת אומרת, הייתם צריכים לבלם את זה. לא מסתכלים. אז רגע, על זה אני אחר כך, אתם יודעים מה, אחרי שאנחנו נראה את הקטע השני, אז אני רוצה להגיד בהקשר לזה משהו. אנחנו נדבר על זה, נדבר על זה עוד. כן, אבל גם לי יש משהו להגיד, כי אני יודעת שזה נראה כאילו מסתכלים, אבל בסדר, אני עושה את okay. המיוט, יש לי רעש מסביב כאן. בהמשך אנחנו עושים נוגע. איך זה נקרא? התחלות? שוב הסאונד, מיקי. מה זה? מתנתק.
מעניין שזה מה זה, זה, זה לא ברירת מחדל? לפי דעתי, לא, לא. זה בכל פעם שאתה נכנס ל... זה מסומן, share computer sound עם checkmark, טוב, בסדר. אבל שלמה, אולי תשאיר את הקול של ישי, אבל אני שומע את, את משפחת רון ואני שומע את, את אחי. אנחנו פשוט המשכנו בסרט התחלות על האהבה השנייה. זה נכון, אוקיי? אתם זוכרים את זה, נכון. אוקיי, אז אני הולך לשאר סקרין עכשיו. רק רגע אחד. תמזער את המסך הזה. זהו. ואז תגיע למסך הבית, כן. זהו. בוקר טוב, מיקי, איזה כיף שאנחנו יכולים לדבר. כן, לא, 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 סליחה, זה צריך להיות זה אם ככה. זהו. בוקר טוב, מיקי, איזה כיף שאנחנו יכולים לדבר. כן. הנה, פה כתוב סיפורה של נורמי. בוקר טוב, מיקי, איזה כיף שאנחנו יכולים לדבר. כן, חיים האלקטרוניקה עושה כמה דברים טובים למרות הכל. תמיד צריך לראות את שני הצדדים של המטבע, לראות את החיובי ולראות את השלילי. אתה יודע, מיקי, חשבתי היום, אף פעם לא דיברנו, לא יצא לנו לדבר, בכלל אני חושבת עם אנשים, לפעמים קרובים, כן? על אהבות שהיו לנו בעבר, או מתי התחלנו, או מתי התאהבנו לראשונה. אוקיי. אתה יודע מה? אני לא יודע כמה, יש לך הגבלה של זמן. אז כן, אני לא רואה איפה הזמן, אני מקווה שזה לא יקטע אותנו. אז אני רוצה להגיד לך, אני רואה שבאמת כנראה אהבה ראשונה, כנראה באמת מתחילה בגיל הזה של ה-14, בתיכון. אבל אני אספר, תכף אספר לך מה לי היה בתיכון, אבל לפני כן, זה קצת אחרת, אבל לפני כן אני מוכרחה להגיד לך, אני הייתי מאוד בלונדינית, מאוד. ובכיתה, שהייתי בכיתה א', אני ילידת רמת גן, אז באותה תקופה באו הרבה עולים מאיראק לרמת גן. קראו לה, הייתה תקופה שקראו לה רמת גן הבגדדית, או רמת בגדד. כן, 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 מכיר. הייתה עלייה מאוד גדולה. כן, הייתה עלייה מאוד גדולה. ובאו אלינו לכיתה. עכשיו, הם קצת יותר קהים, ואני מאוד בהירה, והייתי מאוד מלמדינית, מטולטלת. וכל אחד רצה לשבת על ידי. ואני לא רציתי, לא הייתי גזענית, אני לא באה מבית גזעני, אבל אולי אז זה, לא יודעת. והיו מתחילים להביא לי מתנות, סמך ג'ורי, שהוא הפך להיות לרואה חשבון מאוד גדול בידוע, הוא היה מביא לי כל הזמן מתנות, רק שהם לשבת לי, כל פעם שהמורה העבירה מישהו, אבל אני לא אהבתי, אבל באמת האהבה הראשונה שלי הייתה בתיכון, בגיל 14. היו לנו, זה היה הבן של בג'רנו, מיכאל בג'רנו. אוקיי. כן, שהוא נפטר לצערי, ואני ישבתי על יד חברה טובה שלי, ישבנו הרי בזוגות, והוא ישב על יד חבר טוב שלו, ארצי. עכשיו, אני התאהבתי בבג'רנו, חברה שלי התאהבה בארצי. עכשיו, מה עשינו? איך מתחילים? עכשיו, אני מוכרחה להגיד ש... באותה תקופה טלפונים בבית כמעט לא היו, אבל לנו היה טלפון, כי אבי היה אזרח עובד צבא, אז היה לנו טלפון, וכמובן לבג'רנו היה טלפון, ואיך מתחילים? אז אנחנו מסתכלים, כי הם ישבו ככה קצת בזווית אלכסונית, אבל אז עלה לנו הרעיון, אנחנו נתכתב, אז עשינו לנו כל הזמן פתקאות, ומסרנו, ונתנו, והם נתנו, איך אתה אמרת? נחשבתם. אז אנחנו נחשבנו כאילו זוגות. בטיול שהיינו עושים על אופניים, אז הארצי הרכיב את אביבה ואותי בג'רנו, כן, מיכאל. אבל איך בכל זאת מתחילים יותר? אז לה היה רעיון, היא אומרת לי, את יודעת מה? יש לך, יש לכם טלפון, יאללה בואי נשגע אותו. וככה התחלנו. אז התחלנו מהטלפון לשגע,
בסדר, בינתיים, אתה יודע, זה תיכון וצריכים ללמוד וכו', אבל הייתי בצופים, ופה אני אספר לך משהו אחר. היה שם בחור שהוא היה מעלינו, שנתיים או שלוש מעלינו, בצופים, בחור אנר, רמת גן, חתיך. אתה זוכר שפעם אתם הבנים הלכתם עם מכנסיים שיבר שהכיס יצא, נכון? ודאי, איזה שאלה. בקיר התנועה זה היה, מה זאת אומרת? זה היה סמל לקר, וחתיך, עם בלורית, לא הייתה בת שלא הייתה מורבת פה. עכשיו, הוא למד באותו תיכון שאני למדתי, שזה היה עוד שם, אבל כמה כיתות מעליי, שנתיים נדמה לי או שלוש. כולם היו מערבות בו, אין מה לעשות, אבל הוא כנראה לא כל כך שם לב אלינו, כי היו לו מספיק. וכאשר אני התחתנתי, הייתה לי הפתעה שהוא הופיע, ואם עמוס ישמע את זה, אז הוא ידע בדיוק למי אני מתכוונת. הוא הופיע לחתונה, הוא התחתן אחרינו, הופיע לחתונה, ואני אומרת, ואני אגיד, מה אנר עושה פה? אז הוא אומר, מה זאת אומרת, הוא בן דוד שלי. אמרתי לו, מה? זהו, חבל שלא ידעתי את זה קודם. את ההורים שלו אני הכרתי, כי הם היו חברים טובים גם של חמותי, אז הכרתי את ההורים, אבל אותו אף פעם לא ידעתי על הקשר. אבל זה היה too late, אבל לא, עוד חרקתי. אז זה אני יכולה להגיד שזה, כן, אחת מהאהבות ככה, שתמיד יש לנו אותה, אני חושבת שהדברים האלה נחמדים היום, נזכר בהם, כזיכרונות נעימים. מישהו פעם אמר לי, אהבה ראשונה לא מחלידה. יש מין משפט כזה. זהו. יש משפט כזה ביידיש. כן, אני לא יודע יידיש, אבל זה התרגום כנראה. זה נומי יכולה להגיד לך. מה המשפט? יידיש לא. עכשיו רגע, אני רוצה להגיד משהו. וזה אמר מיקי באמת, זה הייתה שיחה אחת, ברור שפה מאוד קשה להתרשם, כי עם כל ה... גם אין סינכרוניזציה לדיבור. לא, לא, הסינכרוניזציה קיימת בהקלטה המקורית, הכל בסדר. כן, אבל... בזום אנחנו מאבדים סינכרוניזציה. נכון, אבל רגע, בהקשר לשבת, תראו, עכשיו אתם רואים אותי שאני מסתכלת עליכם, נכון? בטח. אני מסתכלת על כולכם, נכון? ישר. כן. עכשיו תראו, תחשבו רגע, ואני עשיתי ניסיון על זה. נניח רק יש לנו על המסך שניים, אני הדוברת ועוד מישהו. זאת אומרת שאם אני יושבת נניח בצד ימין של המסך, אני לוקחת דוגמה אם לא נעשה את המירו, אבל נניח, זה שאני מדברת איתו יושב בצד שמאל. באופן טבעי אנחנו מפנים לא רק את העיניים, כי אני יכולה לשבת ככה ישר אליכם, אם הוא ידבר אז אני מפנה רק את העיניים וזה לא טבעי, אז אני ממילא, ולא רק אני, כל דובר, ממילא אנחנו מפנים טיפה את הראש לדובר שיושב לשמאלנו או לימיננו, זה לא משנה. ואז זה נראה כאילו אולי אנחנו לא מדברים, אבל אם אנחנו יושבים, המסך הוא אחד על יד השני, ברוב המקרים, תראו, אני מזיזה אולי יותר את הראש, מיקי יושב יותר סטיל, כן? אבל זה לא משנה, אבל במבט, ועשיתי עם זה הרבה ניסיון, ממילא אנחנו, הדבר הטבעי ביותר, הנה, אני עכשיו מסתכלת, ואני כבר לא מסתכלת, עכשיו אני ישר אליכם, אני עכשיו מסתכלת לריבוע שהוא שחור, מי זה שם? אמנואל. הוא בעצם לשמאלי, כן, אולי אתם רואים לי מתכם, אתם רואים שאני מסתכלת אליו, מובן מאליו שהמבט שלי הוא שונה קצת, ולא ככה שאני מסתכלת אל כולכם. אז זה ההסבר שלי שאני חושבת, עכשיו ישי, איך אפשר לפתור אם זה מפריע? תראי, עקרונית, ברגע שאנחנו על speaker view, אנחנו אחד מול אחד. בדיוק. בגלרי view... אני רוצה לראות את מיקי. בגלרי view זה הולך ככה וככה. בסדר. אני גם לא מתרגש מזה יותר מדי. בשום תוכנית לא מתרגשים מזה יותר מדי. הבסיס הוא שברגע שבן אדם מתחיל לספר,
מקבל יחידת דיבור ארוכה יותר, להעביר אותו מיד לספיקר ויו. כן, אז זה עשינו. ובספיקר ויו, אתה מדבר עם מי שעל המסך מולך. נכון, נכון. ואז קשר העין נשמר בגדול. נכון, נכון. במקרים קיצוניים, זה קורה רק ברגע שמישהו, המצלמה שלו פה והמסך שלו שם. יש פה כמה חבר'ה שעובדים על שני מסכים, שהמצלמה על מסך אחד, אבל העיניים שלהם במסך השני, כי שם הם רואים דברים אחרים. אז בגדול, הפטנט הנכון הוא להזיז את המצלמה. אני יכול להזיז את המצלמה לאן שאני רוצה. לפה או לפה, ולמקם אותה במקום הנכון בשבילי. אבל אם זה במחשב, אז אתה לא יכול... אבל אם זה במחשב, צריך לשאוף בגדול, לעבור עד כמה שאפשר לספיקר ויו. נכון. ובשביל זה יש לנו גם את ההיפוך מסך, התרגיל הזה של מירור מי וידאו, ואז אתה יכול לכוון את הפרצופים לאן שצריך. כן, אני ניסיתי לעשות, להפוך באמצעות העריכה, אבל אין מירור שאני יכול לעשות, לפחות אני לא יודע, אם אפשר לעשות תיקון בעריכה, וזה כבר לא נראה לי שאפשר. אני סומך עליך. חיפשתי. אתה רואה? מיקי, איך מעבירים קיצור דרך? איך מעבירים קיצור דרך? תעשה שיתוף מסך, תראה לנו איך להעביר קיצור דרך לשולחן העבודה. אוקיי. קיצור דרך. הדבר הנכון לעשות באופן כללי כשמטפלים במחשב, זה לא לשים על הדסקטופ שום דבר, למעט קיצורי דרך. למה? אתם מעמיסים על המחשב סתם. אז אם אני רואה, כשאני רואה מעט לעט את המסכים שלכם, אני רואה הרבה פריטים שאין בהם את מה שנקרא קיצור דרך, את הדבר הזה. אתם רואים את החץ הזה? כן. זה מראה שזה קיצור דרך, דהיינו, הוא מוביל לתוכנה הכבדה, אבל התוכנה ברגע זה לא עובדת. את שני אלה שמתי רק בשביל להקל על זה, אבל בדרך כלל הם נמצאים אצלי, והנה עכשיו אני כבר מוחק אותם והם אינם. עכשיו איך עושים את זה? פשוט לגמרי, אנחנו נלך עכשיו כדי שזה גם יהיה, נקרא לזה פרקטי, אני אפעיל את ה... איפה זה? הנה. אני אפעיל את השיתוף מסך. אתה בשיתוף מסך כבר. אני עדיין בשיתוף מסך, בסדר. אז רגע, סליחה, אני אסגור. אני מחפש את ה... אז אני לא מוצא את המצלמה שלי עכשיו עם כך. רק רגע, הנה כאן. אנחנו במסך, אנחנו בשולחן עבודה שלך. בסדר, אבל אני עכשיו רוצה להראות לכם גם לרקורדינג, להיות תכלס. אני הולך לויז'ואל סטינג, רואים כאן? לא. הולך לרקורדינג. כן. רואים את זה, כן? ואתם רואים פה, כמו שכבר ישי אמר, איפה אצלי לפחות, אבל אצלכם, C, יוזר, שמר וכו' וכו'. אז אנחנו, אז אני, ואתם, בהנחה שאתם אף לא שיניתם ואתם רוצים להגיע לשם, אתם פותחים את המקום הזה. איפה זה? הנה זה פה. אני סוגר. אתם רואים, זה המקום שהראה לכם. אתם עולים, עכשיו זה המקום שהמחשב שמר את הסרטים, כן? אתם עולים אחד למעלה, אתם רואים כאן את הזום. קליק ימין על הזום, ולמטה כתוב לכם, כאן למטה, צור קיצור דרך. רואים אותו? אני לוחץ עליו, והוא מתפסף לי פה, בתוך אותו תא, רואים כאן? אני יכול לקחת ולמשוך אותו החוצה, אוקיי, כבר יש לי, בסדר? והוא עכשיו יופיע לי, הוא יופיע לי, איפה זה? שם קצת שמאל, הכי שמאלה. אוקיי? אני שם אותו איפה שאני רוצה לראות אותו, והנה, ועכשיו אני רוצה להגיע לשם במהירות, שני קליקים, והנה, חזרתי למקום. יפה. זה נכון לעשות לכל דבר
שאתם רוצים להגיע בקיצור למקום, ואם תראו את המסך שלי, הורדות קיצור דרך, מסמכים קיצור דרך, תמונות קיצור דרך, שום דבר לא על המסך של גונב לי משאבים. זה הרעיון. הבנתם? יפה. רגע, ומה זה למטה? נגיד, איפה זה למטה? יכולים להוריד את זה למטה, בקיצור. אני יכול להוריד את זה שאני רוצה. לפס התחתון, איפה שיש לך סימן של הזום ושל הסרט. לא, זה הסרגל של ההתחלות או של... כן. זה סיפור לא. אחר. אני לא שם את זה אחרת, זה יהיה לי פה עמוס מדי. חשוב לי יותר שיהיה כאן הדברים הבאמת חשובים. זה צריך להיות ממש על שולחן העבודה, בדיוק כמו שעשית. זה לא לוקח מקום, ברגע של קיצור דרך זה כלום. אתם יכולים אלף וזה לא ייקח אפילו כמו מה שלוקח את תמונה אחת. מה זאת אומרת גונב משאבים, מיקי? מה את אומרת? מה זה גונב משאבים? כי אצלי כל התוכנות על... אז זה טוב, אז הנה, אז רגע, אז אני עכשיו אשתחרר. זה מה שנקרא שזה תופס לך נפח ומקום, וזה מעט את הפעולה של המחשב. תחשבי על שולחן העבודה, זה לא לחינם זה נקרא שולחן העבודה. תחשבי על שולחן העבודה שאת עובדת, ויש לך שם מילון, ויש לך גם עיתון, ופתאום את צריכה אנציקלופדיה. הכל, השולחן תפוס, אין לך מקום על השולחן, זה בדיוק אותו היגיון. את צריכה לסלק, להוריד מהשולחן הזה את האנציקלופדיה, לסלק את העיתון ולהגיע למקום שאת רוצה כדי לעבוד עליו. המחשב, ברגע שזה על שולחן העבודה, המחשב עובד וזה גונב לו זיכרון. אתם צריכים לסלק את זה משולחן העבודה כדי לעבוד ולהתפנות, לעבוד רק על מה שאתם רוצים. נשמע הגיוני, מיקי. אוקיי, עכשיו אם אני חווה אותך עכשיו, סדרי את הפוקוס, את ממש לא בפוקוס. אין, המצלמה שלי נוראית, אבל יש לי... לא, היא לא נוראית, תסובבי את התמונה, תסובבי את ה... יש על המקום של הזכוכים. תסובבי אותה, אבל... אפשר לעשות חדות, אפשר לעשות חדות. יש לך גלגלת, את יכולה לסובב עם הגלגלת. איפה לסובב? תעשי חדות. לא עם זה. אני לא אשכח לי. על המצלמה, על המצלמה. על המצלמה, אוקיי. על המצלמה ממש, לא בתמונה של המצלמה. על המצלמה פיזית. אוקיי. וידאו סטינג? פיזית, לא. פיזית על המצלמה. מכני על המצלמה עצמה. ידנית. מה עשתה? או, צובבי אותה, ואת פתאום תהיה בפוקוס, או לא בפוקוס. לא, היא מצלמה מאפנה, הביאו לי מצלמה חדשה. לא מאפן. צובבי אותה, לא את... רק את הזכוכית סביב המצלמה, לא את המצלמה כולה. הזכוכית? תתלוש אותה מהחוט. טוב, נעזוב את זה, בסדר. לא, אוקיי. בסדר, פנים, מתמודדת, כל הכבוד, רינה. כן. היא ככה, היא סדרת. עד שאני יכול להתסדר את זה. אוקיי. יופי. זה יותר טוב, כן, זה יותר טוב. זה לא יותר טוב. תקשיבו, יקיריי. יותר טוב. אחת הנקודות, תכף אנחנו נמשיך בזה, אבל סתם פרקטיקה. באיזה מרחק לשבת מהמצלמה? זה מה שכל אחד שואל את עצמו. חצי מטר. אז גם אני שאלתי. ואז יועץ חכם אמר לי, תושיט את היד קדימה, ושבין קצה האצבעות למצלמה יהיה 10 סנטימטר. נכון. עכשיו אתה יושב במקום הנכון, מבחינת המיקרופון ומבחינת הפריים. נכון. עובדה? נכון. טיפ קטן שקיבלתי מיועץ, אחד מיועצי הסתרים שלי. לי יש ראש קטן עכשיו. טריק קטן ושתיק קטן. אבל זה גם תלוי במצלמה עצמה, יש כאלה שהם רחבות זווית, וצרות זווית וכל מיני כאלה, אבל בגדול זה נכון. אפשר לכוון את המצלמה שהיא בתוך הנייד? בנייד לא, אני לא... לא, כן? לא בנייד. זה מצלמה שהפוקוס סטטי אצלה. כן. זאת אומרת שהיא... מפה ועד אין סוף בפוקוס. גם אם תשים משהו שמה, אצלי אני לא יכול בגלל הכרומקי, אבל אם תשים משהו ממש בתוך המסך, אז... הוא יהיה בפוקוס.
בגדול. חברים, מה שמיקי הראה לנו עכשיו, זה מה שאנחנו אמורים לבצע. מאוד חשוב. וזה התרגיל שאני מאוד מעוניין שנתחיל לבצע אותו, כדי שנוכל לייצר מגזין חד נושאי. דבר שקבוצות שעובדות באולפן, היה להם אולפן, עשו את זה, אבל אנחנו, בגלל העלויות וגם בגלל שזה כבר פסה הקלטות אולפן, יכולים לעשות. אנחנו יכולים לבחור לעצמנו נושא מרכז כלשהו. ואם חמישה חבר'ה יביאו חמישה קטעים, כל אחד של חמש דקות, כמו שמיקי עשה עכשיו, אנחנו מסוגלים תוך שבוע ימים, בלי לצאת מהבית, לייצר מגזין. מה עשיתי? עשית שיתוף מסך. אז אני עשיתי היום... הללויה. גם כן שידורים... רגע, רינה. תעלי בעדינות עם האכבר לשורה העליונה באמצע. לסטופ שר? יש שם באדום סטופ שר, תקליקי עליו. הנה, עזרנו. יפה. כן, אורי. עשיתי שיעורי בית פעם ראשונה היום. יאללה, כנס לשאר סקרין תראה. בוא נראה שאר סקרין. זה רגע היסטורי, תרשמו. כן, אה? שלמה, אתה מקליט את הכל, כן? רגע, למה אין אפשרות להשמיע? אין, כי זה בסוף. תגרור את הסמל... לא! רגע... היית במקום הנכון וברחת. חכה. לא! אני צריך למצוא את המקום, חכה. היית צריך לגרור את הסמן שמאל. מפריע לי, זה על השולחן העבודה שלי. זה בסדר. הזום נמצא עליו. תיכנס לשאר סקרין. אתה לא בשאר סקרין. טוב, אני אנסה את זה בינתיים. אתן למישהו אחר בינתיים. לא, תקשיב רגע. בסבלנות, תקשיב. תעלה עם האכבר שלך במרכז המסך למעלה ותעשה סטופ שר. מרכז המסך למעלה. רגע. יש לך באדום סטופ שר. כבר אין לו, אנחנו רואים אותו. אנחנו רואים אותו, אבל הוא לא רואה אותנו. אני רואה אותך כפול עכשיו, חכה. הוא נכנס לשר ויצא לבד ככה, הוא לא... זה חלק מהבעיה שלי עם אלה שיודעים. אלה שיודעים בדרך כלל מסבכים את הסיטואציה. רגע, למה יוסי בעצם כפול? אני לא אבדוק מה קורה. גם אפשר לצאת לשלום. יצאת למסך של הגלריה, אורי? כן. תיכנס לסטופ, לשאר סקרין ותקליק עליו, בסבלנות רגע. הקלקת? כן. נפתח לך מסך לבן. לבן עם מהתמונות סקרין 2, סקרין 1, אבל זה לא זה. זה לא זה. תמזער אותו בפינה השמאלית למעלה או בפינה הימנית למעלה, אני לא יודע איפה זה. תמזער אותו. לא, אני אסגור אותו, אני... תן למישהו אחר לדבר, אני בינתיים מחפש את האייקון. אוקיי. האייקון היה לי על המסך. אוקיי, מי רוצה לשתף אותנו? אני אשמח להגיע למה שעשיתי, לשתף אתכם. מה עשית? נכנס, התעמקתי קצת על התוכנה הזאת. איזה? זום. אני רוצה... כן, אבל מה עשית? מה את רוצה להראות לנו? הקלטתי עם, לא חשוב מה עשיתי, איך עשיתי. אוקיי, אז אנחנו הולכים יד ביד בסבלנות ולאט. אני רוצה לראות עם הזיכרון שלי, זה עושים שער. אוקיי. נכנסים לזה, אומרים לכם שער. הנה אתם אצלי. עכשיו אני נכנסת. עכשיו אכלתי אותה.
איפה אני במחשב שלי עכשיו? אני אעשה את זה ככה. אני מרגישה כמו אורי, אולי תיתנו לי מישהו אחר? טוב, יש לי את זה בינתיים, אני חושב. לשים? רגע. הנה הגעתי למחשב שלי, וואלה. לא רגע, חכי רגע בסבלנות, חכי רגע, אל תרוצי עם העכבר. תלכי איתו שמאלה למעלה, על הקו הבודד. על הקו הבודד, לא על ה-X, על הקו הבודד. אוקיי. תקליקי. על הקו, על המינימום. למה את הולכת? זה הפרקינסון משחק עכשיו, זה לא הולך עם פקודות, זה הולך בשביל. אוקיי. אז תוותרו לי. טוב, לי יש עכשיו. אז את צריכה לצאת מסטופ שר. מרכז המסך על הכתובת האדומה סטופ שר. הנה. אני יכולה גם לצייר לכם משהו. כן, אורי, תנסה. נקווה. אתם רואים אותי עכשיו? כן. לא. רואים אותך, כן, רואים אותך. אנחנו בגלריה של כולנו. לא מקבלים את זה? ממש לא. לא, אז תקף. שיר. עכשיו? שיחת זום. אתה לא הקשבת, לא היית במפגשים. תשכח את כל מה שאתה יודע, בוא נלך מההתחלה. טוב, בוא נראה עוד פעם. תצא מכל מה שעשית ותיכנס לגלריה של כולנו. אני בגלריה של כולם ועכשיו אני ב-share screen. ללחוץ עליו? רגע, איפה אתה בשייר סקרין? הנה הוא. אבל אז הלך לי לאיבוד מה שאני רציתי. קטן. אתה הולך לפי הפתגם הבדואי העתיק, שגם תרנגולת עיוורת מוצאת גרגר לפעמים. כן. כן, אבל למה זה נעלם? אורי, אבל אתה לא מקשיב. כן. תקשיב את המסך, אורי. בשביל ללמוד צריך להקשיב. נו, כולי קשב. בדרך כלל. כולי קשב. הנה. עכשיו אני רואה... עכשיו את שיתפת. מה עכשיו? יצאת, בסדר. אתם רואים את הגלריה כולם? כן, כן, כן. בסדר, אז אורי ימשיך ללמד את עצמו, בסוף הוא אולי יצליח. אולי. אבל אני יכול להוביל אותך לשם אם תלך איתי בסבלנות. טוב, נו, נראה. מה נראה? דבר. סבלנות טובה. תקליק פעמיים על השאר סקרין הירוק. הקלטתי. נפתח לך מסך לבן. כן. שבצד שמאל שלו למטה כתוב שר קומפיוטר סאונד. כתוב רק שר. לא. בצד ימין. בצד השני. כן. בצד שמאל שר קומפיוטר סאונד, בצד ימין בכחול כתוב שר. נכון. תקליק עכשיו על השר בכחול. נפלט. יופי, עכשיו אתה במסך הבית שלך. הבנתי. עכשיו תבחר את מה שאתה רוצה להראות, תקליק פעמיים. כן. שלום לכולם, כאן אורי נדיר. לא רואים. לא רואים? שומעים אותו, שומעים אותך, לא רואים. אני פנסיונר כבר. לא טוב. לא, אנחנו שומעים אותך דרך הזה. אתה... מחלקת האלקטרוניקה הארצית של ה... לא טוב, אז למה? תעצור את הכתבה. עצרתי. אתה בתוך המחשב שלך, אבל אתה מקליק לא על הקישור הנכון.
הבנתי. אתה רואה את הקישור של הזום 0 בדף הבית שלך? רק רגע. אני רואה אותו, איך אתה לא רואה אותו? זה זה, נו. נכון, תקליק עליו פעמיים. נו, אז זה עבר לי למסך, כיסה לי... אה, אתה עובד על שני מסכים. כן. אז אתה בצרות. למה? אז אתה בצרות, כי המסך השני לא מחובר לזום. אבל הנה רואים אותך. אי שנים הייתי חבר אגד, מנהל מחלקת האלקטרוניקה הארצית של ה... ושומעים אותי? כן. זה גם התחביב שלי. אני חובב רדיו, ותמיד, גם לפני שיצאתי לפנסיה, התעסקתי עם הדברים האלה. הייתה לי תמיד תחנת שידור בבית, דיברתי עם כל העולם, וגם היום אני עושה את זה. רק כשהייתי קצת יותר צעיר, בכל זאת אנחנו כבר חטיארים, אז עוד התעסקתי עם צניחה, עם צלילה, היום פחות. לא מזמן, עוד לפני כמה שנים מעטות, עוד התעסקתי עם צניחה, אבל הבן לא מרשה לי, אז אני כבר לא צונח יותר, אבל צליפה עוד כן, אני צלף, הייתי באליפות ישראל, באליפות צה"ל, באליפות גדנאות שהייתי ילד, בפועל, ועד היום אני יורד טוב. במטווחים אני תמיד, התוצאות הכי טובות הן שלי. טוב, נגיד דבר אחר, אנחנו כרגע חיים בתקופה של קורונה. ההבדל בין מה שהיה לפני הקורונה והיום עם הקורונה, כשאנחנו פנסיונרים, הוא לא גדול. גם ככה התעסקתי עם כל הדברים שרציתי, רק בהבדל קטן. כשפרשנו לפנסיה, יצא לנו לפרוש אני ואשתי ביחד. פרשנו בגיל טוב, שעודנו צעירים ויפים, טיילנו בכל העולם. הילדים תמיד צוחקים עליי שאין מקום בעולם שלא היינו בו. אז זה נכון. טיילנו בכל העולם ממש, אם זה בארצות הברית, בכל המקומות, מצפון עד דרום, מקנדה, גם לאלסקה הגענו, ועד לדרום, לדרום אמריקה, לצ'ילה, לארגנטינה, הגענו עד לאושוויה, שזה 1,000 קילומטר רחוק מאנטרקטיקה. באפריקה היינו, בדרום אפריקה, היינו במצרים, בירדן, במרוקו, במזרח הרחוק, אז היינו בסין, תאילנד, הונג קונג, אוסטרליה, טסמניה, ניו זילנד. בקיצור, אין הרבה מקומות שאנחנו פסחנו עליהם. ועסק עם התחביב שלי עם רדיו, כמובן. יש לי הרבה תחנות שאני מתקשר איתן לא פעם, שהם מחפשים אותי אפילו על גלי היתר. בחובבי רדיו אני בוועדת הפיקוח, ועדת הביקורות שלהם. גם זה מעסיק אותי מפעם לפעם. אני בחוג הצילום, 6-6 אתם יודעים, גם אתם תראו את זה, מכיוון שזה לפי דרישת אישי, התבקשתי לפטפט קצת על הפנסיה שלי. מה נגיד לכם, בקורונה ההבדל הוא שפשוט אנחנו יותר יושבי, אשרי יושבי ביתך, אני מתקן דברים, כל הילדים מביאים לי, גם השכנים מביאים לי כל מיני ציוד לתיקון, זה מה שאני עושה, וכך עובר הזמן, לא מרגיש אפילו איך הזמן עובר, מתיקון לתיקון, ובבית כמו שאנחנו חיים, יש גינה, אז צריך לטפל גם בגינה. בקיצור, כל הדברים האלה צורכים הרבה זמן, וזה הזמן שלנו, זה הזמן של קורונה קוראים לזה. ובכן, נחזיר את השידור לסופו, אוקיי, להתראות, כאן אורי נדיר, בשיחת זום עם עצמו. ביי ביי.
עכשיו תעשה סטופ של? רגע, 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 רגע. צריך גם מסכה. חשבתי שגם אפשר עם המסכה הזאת להשתלל. יש כל מיני מסכות שם. זה השתללתי קצת עם כל הדברים של הזום. יפה מאוד, אורי. אבל למה הוא מסתכל למטה? הוא בודק את כל הוידאו אפקטי. לא, כל המשהו הוא קריין, הוא יסתכל למטה. זה צעצועים של הזומים. לא סתם אומרים שמבוגרים חוזרים להיות ילדים. יסתכל למטה כי היד שלו הייתה על העכבר כל הזמן. הם לא הפסיקו להיות ילדים. שינה לעצמו מסגרות, שיחק בווידאו אפקט, במקום לדבר נטו שבנטו, אבל זה בסדר, לפחות הוא עמד במטלה כמו שצריך. אורי, אורי, רגע, אורי, אתה עוד שם, כן. אתה רוצה שאני אזכיר לך משהו, אולי שכחת, אולי לא. אתה זוכר שלפני כמה שנים, אולי חמש, אני לא זוכרת כמה, הצעת לי שנרוץ ביחד לרוץ למיליון? אתה זוכר? כן, אבל לא קיבלו אותנו. לא, לא, זה לא היה שלא קיבלו אותנו, אלא בסוף אמרנו, אולי לא יקבלו אותנו. לא, לא, אני שאלתי. אבל אני מאוד הצטערתי, כי אתה רואה. אני שאלתי, אני היום גם כושר, ולא קיבלו אותנו, ודווקא הייתה לי פרוטקציה אצל מישהו, אבל הוא לא הסכים. המחזור הזה הוא רק של כאלה, שחקנים וכל מיני זמרים וכל מיני דברים כאלה. הבנתי, טוב, אז הפסדנו אולי מיליון. אוקיי, חברים. כן. בואו נחזור. אורי, קודם כל תודה ששיתפת אותנו וסוף סוף ביצעת המטלה שהצגתי. אני לא חושב שזה קרה ב-25 השנים האחרונות, אבל זה בסדר. טוב, רציתי קצת לשחק עם הפטנטים של הזום, בגלל זה... אני מבין, אני מבין, האתגר הטכנולוגי, וזה בסדר. כל הכבוד. זה בהחלט מוצא חן בעיניי שאנשים מאתגרים את עצמם טכנולוגית. אני חושב שזאת אחת התכונות שעוזרות לנו באמת להישאר צעירים בנפש. כי ברגע שאתה לא מאתגר את עצמך בטכנולוגיות התקשורתיות הנוכחיות, סימן שהגיע הזמן לקבל, לעשות מסיבת פרידה. חלק גדול מהקבוצות שלי בטלוויזיה, סיפרתי לכם, 50% מהחבר'ה ביקשו להיפרד כחברים, הכנו להם תעודות, תודה על תרומתך רבת השנים לטלוויזיה הקהילתית, ונפרדנו. אני מרשה וכל מי שמרגיש נפרד גם להישאר עדיין בקבוצת הזום שלנו, זה חשוב, כי אולי במקרה ייפול עליו איזה חשק לעשות משהו, וזה בהחלט חלק מהעניין. אבל צריך לזכור שאנחנו קבוצה משימתית. כלומר, יש לנו מטרה להוציא אחת לחודש מגזין, כזה או אחר. ולשמחתי הרבה, בקבוצה הזאת של הרצליה, יש תמיד עודף כתבות על יכולת שידור, וזה סימן טוב, בגדול. יש דני לן. שהחבר'ה לא, שהחבר'ה עושים. ויש המון אופציות עשייה באמצעות הזום, וראינו מונולוגים, ראינו... שיחות, כמו מיקי ונומי, ואיך נמצא עוד דברים אחרים, נוספים. גם אפשר לנהל שיחת ועידה בזום, אין בעיה. אני, מאוד חשוב לי, באמת, לתרגל את הנושא של הוסט. זה התרגיל החשוב. אז ברגע שאתם עושים שיחת זום עם עצמכם, כבר עשיתם צעד אחד קדימה לכיוון ההוסט. זה שמזמן את השיחות. כי ברגע שאתם רוכשים את המיומנות של לזמן מישהו אחר לשיחה, עשיתם את הצעד הראשון
והחשוב בדרך להמשיך לייצר יחידות שידור כאלה ואחרות. והזום עם עצמכם לא מחייב לשלוח זימון לאף אחד, כי ברגע שאתה נכנס לתוכנה, אתה יכול לנהל זום עם עצמך, אבל חשוב לי עד מאוד שנדע לזמן כאלה שלא מופיעים בגלריה של הקבוצה, כאלה שהם לא מכוחותינו, ולהוציא מהם חוות, יש פה איזה ריח של שריפה, אני מקווה שזה לא אצלי בבית. זה גם אצלי, זה אותו ריח. אז אתם יודעים מה, אז יש לנו כבר ריח בתוך הטלוויזיה, איזה יופי. נכנס לי מהחלון, נכנס מהחלון על ידי, ואני... יש לי קצת קפה. אז יש לנו גם זכויות על פטנט. טוב, אני מקווה שזה לא מהבית שלי, אני אראה תכף עוד מעט מסביב. ישי, למה שאתה מסובב את הפנים, אז הגבות שלך הם בכלל בצד. תנסה לסובב, תראה. כן, כן, כן. צריך להפסיק עם האפקטים. אתה, יש לך... כן, זה הווידאו אפקט. אתה שם את הלב, אביגדור, כל הכבוד. כן, ראינו את זה. כן. זה חלק מהאפקטים. אני התקניתי בשפם של ציפורה. אני רוצה לשאול משהו, לעלות משהו, לעלות נקודה. אני יכולה? כן. יש לי הרגשה, אולי זה בגלל באמת המצב, אבל הפכנו להיות פסטיבל מספרי סיפורים. במקום לעשות סרטים, מספרים סיפורים. מה? זה מפריע לי. מה? כן, מה האופציה להתחמק מזה? אני לא יודעת. לא יודעת. את יודעת מה, חני? אתגר. יש לי סרט שערכתי אותו קצת, ממש רב-קאט, על מנגליסטים. רוצה לעשות מזה משהו? על מנגליסט? או שעושה מנגלים? מאוד נחמד. רוצה? הנה, אתגר. עשיתי ממש רב-קאט. אבל אין לי סבלנות כבר להתעסק עם זה. לא, היית יודעת, לכל הדברים הקטנים, מה שאת נורא אוהבת ויודעת גם. רוצה שאני אעביר לך? חני, משהו מאוד נחמד, וזה בדיוק על כ"ט בנובמבר. אבל זה אמנם זה כבר לא אקטואלי, אבל אני יכולה להעביר לך אם את רוצה. אני רק אומרת ש... לי זה מפריע. עכשיו, מעבר לזה שנגיד מישהו מספר סיפור, תעשו פעם קרוז-אפ על העיניים, תעשו פעם קצת להתרחק ממנו. כל הזמן רואים אותו באותה זווית. חני, את מדברת בעצם על השלב הבא. השלב הבא שלנו זה לראיין מישהו, ויז'ואלס יש לנו בשפע במחשבים. כן. זאת אומרת, עד עכשיו ראינו הקלטות זום נטו. אורי ניסה לשחק קצת באפקטים מסביב, פה ושם וזה, מיקי כבר התחיל לשלב תמונות מתוך מאגר התמונות של המחשב שלו. בגדול, ברגע שהקלטנו את פס הקול, אנחנו יכולים למצוא המון המון אופציות לויז'ואלס בתוך המחשבים שלנו. וצריך לערוך את זה. זה חלק מהתרגיל הבא שאנחנו נעשה. כלומר, להשאיר את מי שמדבר לפרקי שיחה קצובים, להוסיף פסקול מוזיקלי, להוסיף ויז'ואלס, לפתוח אינטרוולים פה ושם, ולערוך את יחידת הסיפור. היתרון הגדול והמשמעותי ביותר של העסק הזה, זה שזה לא מחייב אותנו לצאת מהבית. וזה יושב נכון על קבוצת הגיל שלנו, שגם סוגרים אותנו לבידודים ולסגרים, ומפחידים אותנו השכם והערב, שלא לצאת מהבית ולא להתערבב, ולא לעשות זה ולא לעשות זה ולא לעשות זה, ועדיין נשמרת לנו היצירתיות, היצירתיות ההפקתית.
ברגע שאנחנו מצליחים למצוא מישהו שמדבר, ויז'ואלס, אנחנו כבר יודעים לאתר בעצמנו. נכון. אין בעיה. וכשאורי מדבר על זה שהוא חובב רדיו, אז בהחלט בקטע הנכון הזה, הוא צריך לעשות הפסקה ולשים מצלמה ולצלם את עצמו, יוצר תקשורת עם העולם ואחותו, איפה הוא? שמה. ולראות אותו בתחנת הרדיו שלו, מדבר עם העולם ואחותו, ולשמוע את הפסקול של הקוד קריאה שלו וכל הדברים, וכו' וכו' וכו'. וכשהוא מדבר על צניחות, אני רוצה לראות איך הוא צנח, וכשהוא מדבר על טיולים בעולם, יש לו בטח תמונות מפה ותמונות משם, ואז במקום שיהיה talking heads, נכון. יש לנו כתבות. זה בדיוק הכיוון שאני רוצה להביא אתכם אליו. מה שחשוב זה לרכוש פסקול של מישהו שמעניין אותנו לשמוע סיפורים שלו. משהו שלו. וזה יכול להיות תרגיל למשל שעשיתי בנתניה, אני עוד מתחבט כי החבר'ה שם עוד לא כל כך מעיזים טכנולוגית לעמוד באתגר, ורצינו לאסוף טיפים מכל מיני אנשים איך קבוצת הגיל שלנו יכולה להתמודד עם הסיטואציה של הקורונה. לראיין פסיכולוג, לראיין סוציולוג, לראיין דיאטנית, לראיין מישהו שמופקד על הנושא של פעילות גופנית, ולראיין גם סתם אחד כזה, אלטקאקר כמונו, שיספר איך הוא מעביר את הזמן, משהו כמו מה שאורי הקליט, וכו' וכו' וכו'. איך הוא, למרות שהוא אלטקאקר ותקוע בבית, אין לו רגע פנוי. וכולי. ואנחנו יכולים לייצר מגזין שהוא משמעותי לא רק לנו, אלא גם לצופים שלנו. ועל כל אחד שמדבר ונותן את הטיפים שלו, יש לנו ויז'ואלס בשפע לשים. אין בעיה. וזה בהחלט חלק מהכיוונים שאני רוצה להביא את הקבוצה אליו. שנבחר נושא, וזה יכול להיות כל נושא שבעולם, וכל אחד בלי לצאת מהבית ייצר 3-4-5 דקות. 5 חבר'ה כפול 5 דקות זה מגזין. זה 25 דקות. עם קצת קישור פה ושם וזה, יש לנו. וזה מחזיר אותנו באמת לחדוות העשייה הנכונה, כי אנחנו מתרגלים, ובהמשך יש לי על זה, פה יש לי מודבק בבית כל מיני דברים שאתם לא רואים, של פלקטים, ונחזור לתרגל איך לנהל שיחה, איך לנהל ראיון, איך לנהל המון המון דברים, איך לבנות תסריט. כל הדברים האלה נחזור בפירוש למקורות וליסודות של הפקה טלוויזיונית. זה חלק מהמפתח, אבל קודם כל צריך להשתלט על הטכנולוגיה הזאת של הזום. וזאת המטרה שלי, ויש פה חבר'ה שעדיין לא שם, ואני מאוד מאוד רוצה להביא אותם לשם. וזה יגיע, ייקח עוד שבוע אנחנו נהיה שם, ונבחר לעצמנו נושאים מרכזיים, ונלך לכיוון ונעשה אותם, בגדול. טיפים בנושא תוכנות עריכה, לאה. אני מציע לך, לאה, לנהל שיחה עם החבר מיקי. הוא מופיע בגלריה שלנו. לא בצ'אטים, אלא לנהל שיחה ישירות. תיכנסי תרימו טלפון, תדברו ביניכם ותקבלי את הטיפים, כי כמספר האנשים כפול 15 עצרת, למספר תוכנות העריכה האופציונליות שקיימות בעולם. ואני האחרון שאגיד, לך על כזה ראה וקדש, כי אני אומר כזה ראה וחדש, וכל מי שיש לו רעיונות,
אני לא חותם על שום דבר, אני עובד על התוכנה שאני יודע, אבל יש הרבה תוכנות עריכה, כל אחד שיבחר מה שהוא רוצה. חבר'ה לך, לפני שמישהו ייתן עם הגונג יגיד הולכים לאכול צהריים, יש עוד מישהו שרוצה לשתף אותנו עם המסך? Next time. אם לא, המטלות קיימות, רק שהפעם, אני חוזר לכם, זה לא לראיין את עצמכם, אלא כל אחד שינסה לראיין על אחת מהאופציות האלה, של למי קראת הזקן, מישהו מחבריו. וייתן לו את האופציה או לשיחה או למונולוג. הזכות בידיכם. ונראה את זה בשבוע הבא, ויכול להיות שנחליט שיש לנו מגזין נושאי מאוד, מאוד מרתק ואקטואלי. מגזין לינואר, אתה רוצה להגיד. כן? פברואר כבר. כן, כן. אל תדאג, בינואר ניכנס לסגר השלישי. לפברואר אולי. פברואר נהיה באמצע הסגר השלישי, זה יהיה אקטואלי עוד יותר. למה, הולכים, יש חיסונים. לא, הייתי רוצה, אני רוצה לראות אותך הולכת להתחסל. אני לשפעת לא מתחסנת. יש שמפחדים להתחסל מהשפעת, אז ילכו להתחסל מהקורונה? בדיוק, בדיוק. אני אמכור את החיסון שלי, אני אעשה לי זה. יקרים, שהעולם ואחותו יתנסו על זה לפני זה, ואנחנו נהיה פתוחים. יהיה חוק שצריך להתחסן. יאללה, בואו להתעמלות קצת. הממשלה רוצה לחייב כל אחד. כן, יהיה חוק. אני מודה לכולכם על הקשב. תודה. אני אשמח להתראות איתכם בשבוע הבא. להתראות. אני אבקש משלומו לשלוח את ההקלטה לחבר'ה שלא הצליחו להיכנס למפגש, ושיהיו איתנו. תשמרו על הבריאות, תשמרו על הבריאות, זה הכי חשוב. התעמלות, העיקר התעמלות. כן. ביי. ביי.